שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של תורה ומדע. במוקד תוכניתנו הפעם הפסיכולוגיה, מדע הנפש. ננסה להבין אם מדובר בענף מדעי, נשמע על אבי התחום זיגמונד פרויד, וכמובן נשאל כיצד הפסיכולוגיה באה לידי ביטוי בתורה ובתפיסה היהודית. עימי באולפן, יושב ראש הידברות הרב זמיר כהן, שלום הרב. שלום וברכה. ודוקטור צבי מוזס, פסיכולוג קליני וראש מכון שילה. שלום גם לך. שלום וברכה. תוכניתנו כאמור נקראת תורה ומדע. הפסיכולוגיה היא מדע? הרי עד שלה המאה ה-19 היא נחשבה לענף של הפילוסופיה בכלל. נכון, אבל מראשית המאה ה-20 היא נכנסה לקטגוריה של מדע. הראשון היה פרויד, שבעצמו היה רופא, והגיע מתחום המדעים של הביולוגיה והרפואה. והרעיונות הראשונים שלו היו מאוד קשורים לנושא של, של הביולוגיה. עדיין הפסיכולוגיה נחשבת גם היום בתקופה המודרנית כמדעי החברה, לא המדעים המדויקים. היא לא עומדת בקטגוריות של המדעים המדויקים כמו פיזיקה, כימיה וכדומה, אלא מדעי החברה, שכל שיטות המחקר והצורה שבה מסתכלים על הדברים הן שונות פחות מדויקות. בעולם הישיבות שואלים מה נפקא מינה? נפקא מינה למידת הדיוק וליכולת להוכיח דברים בצורה ניסויית. יש קטע מחקרי בפסיכולוגיה שיש ניסיונות לאמץ מתודות ושיטות דומות למדע המדויק ולהוכיח תיאוריות, אבל רוב התיאוריות הפסיכולוגיות הן אינן תיאוריות מדויקות, אלא הן השערות. יחד עם זה, כפסיכולוג קליני, אני אומר שהניסיון הקליני מהשטח, כאשר אתה נמצא בטיפול, הוא הרבה פעמים הופך ומתרגם לתיאוריות, והתיאוריה היא בעצם השערה שניתנת לאיזושהי בדיקה. הרב, אנחנו מדברים פה על פסיכולוגיה, על הטוויסט שהיא עברה מהמאה ה-19 למאה ה-20, זאת באמת ענף תורה כל כך חדשה, או שאפשר למצוא לה גם מקורות אצלנו ביהדות? אני חושב שכל בעצם עבודת המוסר שכל כך משקיעים ביהדות בכלל, בעולם הישיבות בפרט, ספרי מוסר, חקירה וחדירה לעומק נפש האדם, למה שמסתתר מאחורי הניסיון לגלות את העולם הפנימי, לתקן את עצמנו, להשתנות, שיחות שעוסקות באמונה, בביטחון, אלה נושאים שמאוד מאוד שייכים למונח הזה שנקרא היום בשם פסיכולוגיה, אבל אני חושב שלא רק ביהדות, אלא בכלל, תמיד הנושא של נפש האדם העסיק את האנושות, רק מאז פרויד כנראה שהדברים הפכו להיות יותר נחקרים, יותר מדעיים, יותר מסודרים. הרב הזכיר את פרויד, הוא למעשה דוקטור מוזס היה הראשון שהטבע את היסוד המדעי בפסיכולוגיה. מה היה התהליך? אני חושב שהוא התחיל מהפסיכיאטריה, מהתחום של היפנוזה וכדומה, הוא עקב אחרי כל הדברים האלה, ומתוך הדברים האלה הוא הגיע למסקנה שאפשר לטפל באדם באמצעות הדיבור, טיפול בשיחות. ופרויד עצמו היה מודע לזה שחלק מהשערות וחלק מהתיאוריות שלו הן ספקולטיביות, הן בעצם לא לגמרי מדעיות כפי שהוא היה כרופא, אבל תמיד הוא הקפיד בהתנסחויות שלו כן להיצמד למשהו מדעי, וכל פעם שמישהו כמו יונג או אחרים ניסו לנסח תיאוריות יותר מיסטיות, יותר ספקולטיביות, הוא מאוד מאוד הקפיד לא להפריד בין הפסיכולוגיה למיסטיקה. האם הוא הצליח? עד גבול מסוים אני חושב שכן. שמה בעצם אומרת התפיסה הזאת של זיגמונד פרויד? אם אפשר ככה על רגל אחת עד כמה שאפשר בפורום הזה. אני חושב שאבני יסוד של פרויד, קודם כל, הוא אימץ את מה שהיה מקובל בראשית המאה ה-20, שגם היום בתקופה הפוסט-מודרנית אנחנו קצת מערערים על כמה אבני יסוד. בראשית ראשונה, דטרמיניזם, כלומר, התחושה שיש הסבר לכל דבר, שניתן להסביר כל תופעה על ידי תופעה קודמת לה. וכל תופעה וכל הסבר כזה הוא הסבר מוכרח. זאת אומרת, אם היה קדמו לזה תנאים מסוימים, מוכרח שתוצאה תהיה כזאת וכזאת. שזה בעצם השיטה, היסוד של התיאוריות המדעיות במדעים המדויקים.
נקודה נוספת שהוא אימץ בתחום של מהתחום של המדע היא הניטרליות והאובייקטיביות. כלומר, הראשית פריצת המדע, הטכנולוגיה העצומה שאנחנו עדים לה היום בצורה מדהימה, הייתה העיקרון שאנחנו מתנתקים מהדתות, מאמונות קודמות, מאמונות קדומות. אנחנו בודקים ועושים ניסויים ושיטות, וכפי שקארל פופר היה הפילוסוף של המדע הראשון שאמר, המדע הוא לא אמת. המדע יש לנו השערות, והשערה היא אמיתית כל זמן שהיא מסוגלת לנבא משהו. ברגע שניתן להפריך את התיאוריה, מאותו רגע צריך לבנות עליה תיאוריה חדשה. העיקרון של הניטרליות והאובייקטיביות היה יסוד בסיסי בהסתכלות של פרויד על האדם. אנחנו מסתכלים עליו ככה כאילו אנחנו צופים על לוח חלק, כמו שאנחנו צופים פה בלוח החלק פה באולפן, ואנחנו מנסים להשליך ולראות ולבדוק את האדם שעומד מולנו ומדבר ולנסות להבין אותו. יותר מאוחר היום, בתקופה הפוסט-מודרנית, אנחנו יודעים שאנחנו גם אפילו, גם בתחום המדעים המדויקים היום ידוע שגם הפיזיקאי, הרבה פעמים התיאוריה היא מושפעת מהצופה. הצופה קובע הרבה פעמים מה קורה ואיך אנחנו מבינים את התופעה. אותו דבר המטפל היום, ברור לחלוטין שהוא סובייקטיבי, והאמונות והדעות שלו הקודמות משפיעות על איך הוא רואה. אבל עדיין, גם כשהוא סובייקטיבי, הוא עדיין מנסה לראות את האדם בצורה הכי ניטרלית והכי אובייקטיבית, ובמובן הזה זה שונה מחינוך. אם הרב זמיר כהן אמר קודם לנושא של היהדות, איך היהדות ניסתה לתפוס את נפש האדם, אז נקודת המוצא היו ערכים. ערכים של תיקון המידות ולעבוד על האדם שהוא יהיה יותר טוב ויותר מוסרי וכדומה. ובפסיכולוגיה אנחנו אומרים, אם הוא מוסרי או לא, לא יודעים. אנחנו מסתכלים על איך הוא ואנחנו מנסים להבין אותו, מנסים לנתק את עצמנו מהעניין של מוסר וערכים. היום אנחנו טיפה יותר מפוקחים, וגם פסיכולוגים הפוסט-פרוידיאנים היום מדברים כבר על זה שהערכים בכל זאת משפיעים בתוך טיפול, וגם יש הסתכלויות יותר רוחניות. אבל על כך נרחיב בהמשך. בדיוק, אז תכף גם נבקש מהרב, נשאל את הרב, האם באמת האדם הוא לוח חלק, כפי שהזכרת, אבל עוד קודם, גם אדיוטות כמונו, מה שהם יודעים מפרויד זה את שלושת רכיבי הנפש, כן, האיד, האגו והסופר אגו. אולי כמה מילים. ואתה לא מודע. סליחה? ואתה לא מודע שזה היה החידוש. אמרתי אדיוטות, אז הנה, אז זאת ההזדמנות לעשות סדר בדברים. אגב, ועל כך אומרים שרב ישראל מסלן, תביא תורת המוסר, דיבר על הלא מודע עוד כמה מאות לפני פרויד, וקדם לו. אז באמת, בכמה מילים על החלוקה הזאת? זה בעצם התיאוריית האישיות שלו, של האיד, אגו וסופר אגו. איד זה העולם של היצרים והדחפים והכל בבסיס, כשהאגו זה מבנה שנבנה עליו, ושהוא בעצם מנסה להפעיל את כוחות השיקול, את הרציונליות, להתאים את האדם, את הדחפים למציאות. יש לנו מציאות, יש מגבלות, אי אפשר כל דבר שמתחשק לנו לעשות, ואז נבנה איזשהו מבנה של אגו, כאשר מעליו יש את המבנה של הסופר אגו, שבעצם הסופר אגו זה התרבות, זה הערכים, זה הדת, האמונה, והדברים האלה שהאדם צריך בתוך עצמו לבסט בין שלושת הכוחות האלה, וליצור איזושהי אישיות שמייצרת איזושהי הרמוניה בין האיד, אגו וסופר אגו. מי שבונה את עצמו רק על סופר אגו, יש בעיה. כי איפה האיד, איפה הדחפים, צריך להתחשב בהם, יש להם גם מה לומר בעולם הזה. יותר מאוחר התפתחה מה שנקרא מתוך פרויד, הפוסט-פרוידיאנים דיברו על פסיכולוגיית האגו. שמו את האגו במרכז, ויותר מאוחר התפתחו עוד תיאוריות שדיברו על העצמי. עשו תיאוריית אישיות אחת של עצמי ובלי החלוקה המסורתית של פרויד, אבל על כך נדבר בהמשך. נראה לי שהסופר אגו לא לגמרי חודד. כלומר, הסופר אגו... הסופר אגו... לפחות לי. אוקיי. הסופר אגו זה התרבות. מה שיש בתרבות, אם אנחנו מדברים על יהודים, אז זה אמונה, דת, ערכים. התרבות מלמדת אותנו, בונה ומלמדת את בן אדם להיות מוסרי, להתחשב באנשים אחרים, להתחשב בזולת. האיד לא יודע מה זה להתחשב בזולת. אתה עושה מה שבא לך, כן? והסופר אגו זה המבנה על שמנסה להתאים ולפתח את האדם לאיזושהי רמה
טיפה יותר גבוהה, להתעלות יותר מעל היצרים והדחפים. רב, היהדות מתחברת לחלוקה הזאת של פרויד? האמת היא שכאשר שומעים את החלוקה, חלוקת נפש האדם על ידי פרויד, החלוקה הזו מאוד מזכירה את החלוקה הידועה שנמצאת בתורת הקבלה לנפש, רוח ונשמה. יש רבדים נוספים, אבל המרכיבים הבסיסיים של נשמת האדם זהו הנפש, רוח, נשמה. והמקובלים מציינים שהנפש היא זו שמחברת בין החומר לרוח. הרי הגוף עצמו הוא חומרי, הוא לא יכול להרגיש תחושות של רעב או תאווה או יצרים ותשוקות. הנפש, שהיא בעצם הרובד הרדוד ביותר של הנשמה, היא מופקדת על היצרים, מקום משכנה הוא בכבד, כך מציינים המקובלים, היא אמנם ממלאת את כל הגוף, אבל מקום משכנה הוא בכבד, כתוב, כי הדם הוא הנפש, כבד הוא ריכוז הדם, והיא זו בעצם שמופקדת על תחושת הרעה וכל היצרים האחרים, ומבחינתה, כפי שהזכיר דוקטור צבי, לטרוף את כל העולם, היא רק רוצה לקחת ולא לתת שום דבר. מעל הנפש נמצאת הרוח, כן? מקום משכנה הוא בלב, הרוח אחראית על הרגשות של האדם, כאן יש כבר עליית מדרגה, כאשר בעצם הרגש אומר, נכון שהייתי רוצה לקחת, אבל זה לא בסדר, זה לא ראוי שיהיה כך. מרגישים את הצביטה הזו, נקרא לזה את האינטואיציה הטבעית, כך גם הרגשות ששייכות לרדיפת כבוד או שמחה, עצבות, המקובלים מציינים שזו הסיבה שאנחנו מרגישים בלב, בדרך כלל בזמן גאווה שהלב מתרומם, בזמן עצבות שהלב מתכווץ, שמחה, הלב מתרחב. כל זה קשור לרוח שמופקדת על העניין, והנשמה שהיא בעצם מעל הכל, מקום משכנה הוא במוח, והיא אחראית על, על החלק היותר גבוה, היותר רוחני, הכי בכיר שיש ביכולת הבחירה של האדם. כלומר, היא שואפת תמיד לטוב, היא שואפת לשלמות, היא רוצה להיות מחוברת לבורא עולם, לעשות את רצון השם. לכן דווקא החלוקה הזו של פרויד, ויש בכלל טוענים שפרויד שאב את הרעיונות מתורת הקבלה, לאחר שנמצאו בספריית ביתו זוהר מתורגם לצרפתית, וכתבי קבלה מתורגמים לגרמנית. אבל בין אם כן ובין אם לא, בין אם הוא שאב משם ובין אם לא, הקבלה היא מאוד מעניינת. הגישה שלו אבל של פרויד היא גישה שמדברת הרבה, כמו שגם דוקטור מוזס הזכיר, על דחפים, על יצרים, על דברים שהם אולי שליליים אפילו אפשר לומר. זה משהו שהיהדות יכולה לקבל, העובדה שכמעט זה חסר שליטה? את המשפט האחרון היהדות לא מקבלת, שהעניין חסר שליטה, כי עד רבה כתוב שהקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לאדם, הוא לא יכול לעמוד בו. מצד שני, עיר פרא אדם יוולד. כלומר, כאשר האדם נולד, הוא נולד עם רצון רק לקבל ולא לתת, אם לא שנכוון אותו ונחנך אותו וננתב אותו בצורה נכונה, או מבחינת, כמו שהזכרנו, הרוח והנשמה שגם מרגישים בדחפים כיצד כן צריך להתנהג בצורה נכונה, אז האדם עצמו, עיר פרא אדם יוולד. מאידך, הסבירו גם את הפסוק שמעיר פרא אדם יוולד. כלומר, אתה יכול לייצר אדם דווקא מהעיר פרא שבתוכו, וכל אדם כשבא לעולם יש לו את הניסיון האישי שלו. יש אדם שבא לעולם עם דחפים לכעס למשל. הוא לא יכול לומר נולדתי כעסן אז אני אמור להקות את כולם. אלא זה הניסיון, זה הפרויקט חיים. קיבלת כנגד הדחפים האלה את היכולת לעמוד ולהתמודד, ותתמודד, תעבוד, תגיע. וכך כל אדם שנולד עם דחף או תכונה מסוימת, לעתים מדובר עניין טבעי לחלוטין שקשור לתיקון של שורש נשמתו, לעתים מדובר בשרידים מגלגולים קודמים, כמו שכותב מהרחו, שלפעמים האדם נושא בתת ההכרה זיכרונות מגלגולים קודמים. אני אתן דוגמה מעניינת שהוא מציין, ישנם אנשים שמתרגשים מחיכוכי מתכות, לא יכולים לשמוע, זה מצמרר אותם, ויש אחרים שלא מפריע. מהרחו כותב שאדם שמתרגש ומצטמרר מחיכוכי מתכת, הרי זה אומר שבגלגול הקודם הוא נפגע ממתכת, או נדקר, או כל עניין אחר, ובתת ההכרה בעצם הוא נושא בזיכרונו את החוויה מאותה תקופה, ולכן כעת הוא שוב מצטמרר. דוקטור מוזס הזכיר הרב זמיר כהן מושגים, רוח, נפש, נשמה. העניין הזה של נשמה, משהו רוחני יותר, פנימי יותר, קדוש יותר ביהדות, זה משהו שפרויד או התיאוריה שלו יכולים לקבל, להסכים, זה מתחבר בכלל באיזשהו אופן לכל מה שדיברנו עד כה?
זה לא השאלה אם הם מסכימים או לא מסכימים, הם לא מטפלים בזה. זאת אומרת, כאילו... מכירים אבל בקיומה? הם, הנקודה בדיוק קשור לשאלה הראשונה שלי, האם פסיכולוגיה מדע. הניסיון הוא לדבר על דברים שאנחנו מסוגלים לעשות עליהם תצפית, לפעול בכלים מדעיים ולראות שהם קיימים. המושג של נשמה זה משהו שאנחנו לא יכולים למדוד, לא יכולים לטפל בו בכלים מדעיים. אם כך, זה יכול להישאר בגדר של איזשהו אמונה, רעיון או דברים כאלה, זה בסדר, אף אחד לא מתמודד כנגד זה, אז זה לא נכנס לתיאוריה. יש דווקא בפוסט-פרוידיאנים החדשים שמתחילים לדבר יותר על רוחניות, שזה דבר חדש בפסיכולוגיה, בשעתו אפילו על רוחניות לא דיברו. דיברו, והייתה תודעה גם של פרויד עצמו וגם של ויקטור פרנקל, שבשעתו אמר, פרויד טיפל בקומה התחתונה של הבן אדם. הוא דיבר בלמטה שלו, הוא לא דיבר בלמעלה. ועל זה גם כמה זרם ההומניסטי של מסלו ואחרים, שניסו לדבר על משהו יותר הומניסטי, הסתכלויות, היו תיאוריות אחרות, תיאוריות מתחרות לתיאוריה של פרויד בתחום הפסיכולוגיה. פחות נחלו הצלחה במובן של להתקבע בתוך, בצנטרום של המקצוע, היות וגם צריך לזכור, הפסיכולוגיה ביסודה טיפלה בנושא של פסיכופתולוגיה. המטרה הראשונה הייתה לטפל באנשים, לטפל באנשים שסובלים, לטפל באנשים שיש להם סימפטומים. ואז ההתרכזות בקומה התחתונה של האדם, יותר מה שקשור וקרוב, הרב הזכיר את הכבד ואת כל הדברים האלה, יותר קרוב לנושא הגופני והפיזיולוגי. אנחנו יודעים שיש קשר בין המערכת הפיזיולוגית למערכת הנפשית-רגשית, וכאשר יש סימפטומים, הרבה פעמים אתה צריך לראות את הזיקה ואת מאיפה הדברים נולדו ונוצרו. לכן נשארו בקומה התחתונה, כשיש ניסיונות עכשיו לצאת גם לקומה הרוחנית יותר, יש ניסיון לבדוק השפעות של התורות המזרחיות, של המזרח הרחוק, מהודו וכדומה, להכניס אותם, ביון ואחרים ניסו להכניס אותם לתחום הפסיכולוגיה. כן. וגם יש את הנושא של הפסיכולוגיה היהודית, שגם כדי לקחת מתוך המקורות היהודיים ולבנות את מה שנקרא הקומות היותר עליונות. עולם מתפתח. אבל הפסיכולוגיה הקלינית במהותה מתעסקת למטה טיפה יותר. שמה היא עושה עם זה? פסיכופתולוגיה. מה היא עושה עם זאת? והיא פשוט מנסה לטפל. למשל, הרב הזכיר את המתכות שמפריעות לחלק מהאנשים לזה. בפסיכולוגיה לא ידברו על גלגול קודם ומה הפריע לו, כן מדברים על טראומות שיכולות להיות, מנסים לזהות אם זה קשור לאיזשהו משהו טראומטי שהיה בילדות. בילדות, לא מגלגולים קודם. אוקיי, בסדר. ינסו לזהות את זה, אבל היום אנחנו יודעים על נושא של התחום מאוד רחב שנפוץ, הנושא של ליקויי קשב וריכוז. אנחנו יודעים שאנשים יש להם בעיות של קשב וריכוז, ויש אנשים שיש להם רגישויות פיזיות, שזה גם מרכיב גנטי, וגם מרכיב ביוכימי בנוירות טרנסמיטורים במוח, כל מיני מעברים למיניהם, שיש לאנשים רגישויות שונות. אנשים עם ליקויי קשב וריכוז רגישים מאוד לרעשים, הם לא יכולים להתרכז. אגב, אנשי תקשורת למשל, הם ידועים כטובים שביניהם הם ליקויי קשב וריכוז, כמו אברי גלעד ואחרים, שהם אומרים את זה, שדווקא הליקוי של הקשב והריכוז, הוא הופך אותם לאנשי תקשורת יותר, כי הם רגישים לכל רעש, צמאים לכל מידע, מסוגלים לעבור ולעבוד במקביל בכל מיני תחומים, וזה דווקא מה שעושה אותם יותר טובים בתחום הזה. זאת אומרת, הקטע הפיזיולוגי, שגם אולי בהמשך של הדיון פה נצטרך לגוע בו, הנושא של הטיפול התרופתי, שאנחנו יודעים שישנם מרכיבים של פסיכופתולוגיה, למשל, בעיות כפייתיות למיניהם, בשעתו, בתקופת פרויד, ניסו לטפל בזה כאילו דרך קיבעון בשלב של האנלי, שכאילו משהו תקוע שם והדד מתקבע בכל מיני התנהגויות כפייתיות. המחקרים עוד יותר מודרניים אמרו שאוקיי, יש מצב שזה קשור לזה, אבל יש מצב שזה פשוט הפרעה יותר ביולוגית. אז תכף באמת אולי נרחיב כמה שנוכל את היום העירייה. טיפול, סליחה שנייה, רק כן. להשלים. טיפול תרופתי קל בנושא של הכפייתיות, הרבה פעמים עוזר יותר מכל מיני... אז הנושא התרופתי, אני רוצה תכף להגיע אליו עוד רגע או שניים, אבל עוד קודם, שאלה לרב בעניין הבחירה, הבחירה החופשית של האדם, שכל מה שאנחנו מדברים פה פחות או יותר מתכתב עם הנושא הזה של בחירה, שזה איזשהו מושג יסוד בתפיסה היהודית.
למעשה, הגאון מווילנה על הפסוק חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לו יסור ממנה, מציין שהבחירה ביד האדם לנתב את האופי שהוא קיבל לאפיקים חיוביים, גם אם מדובר באופי שנראה במבט ראשון כמאוד שלילי. כלומר, היהדות מתייחסת לעניין הבחירה בצורה מאוד מאוזנת לדעתי, כי לא דורשים מהאדם תהפוך להיות למי שאתה לא. אם קיבלת תכונה מסוימת, אופי מסוים, לא דורשים ממך להפוך לאדם בעל אופי שונה. אבל כן דורשים ממך לקחת את האופי שקיבלת ולנתב אותו למקומות טובים. למשל, הגאון מווילנה מביא את הדוגמה שם שאדם שנולד עם דחף לדם, בתלמוד מסכת שבת כתוב שהוא יהיה או מוהל או שוחט או רופא מנתח מכיס דמים, או שיהיה רוצח. רב, במונחים פרוידיאנים זה סובלימציה של היצרים. שאני חושב שזה אותם רעיונות, אבל רק הגדרה שטרמינולוגיה אחרת. לא, יותר עכשווית. וזה בעצם מה שמוגדר בשם תיקון המידות. לא מדובר על תיקון האופי, כי האופי הוא אופי, אבל צריך לתקן את המידה. מידה, יש מידה רחבה, מידה צרה. כלומר, אם נסחפים יותר מדי, צריך לדעת לקצר. וזה כן ניתן ביד האדם, והוא נדרש לעבוד על כך. אבל אם זה בסופו של דבר גם עניין ביוכימי במוח, כמו שהדוקטור הזכיר, אז מה רוצים מהאדם? יש איזשהו בג, משהו שם לא מסתדר, לא מתחבר, והוא מתנהג כך או אחרת. איפה הבחירה פה? זו בדיוק הנקודה. לא דורשים ממנו שישנה את המוח למוח אחר, כי אלה הכלים שהוא קיבל ועם זה הוא צריך להתמודד. אבל דורשים ממנו, אל תשתמש בנטיות או בדחפים שקיבלת למקומות שליליים. תדע איכן לעצור את עצמך, ובזה הוא כן נדרש. ניקח למשל את הדוגמה הנפלאה הזו שדוקטור מוזס הזכיר קודם. ילדים שבאים לעולם עם בעיות של קשב וריכוז. טעות גדולה מצד המבוגרים שמתייחסים לילדים האלה בצורה שלילית, או רואים את הילד הזה כסוג ב'. וקורה המון, אפילו מורים בבתי ספר, יש לו בעיית קשב וריכוז, אז הוא משהו לא בסדר אצלו. לעמיתו של דבר... אצלה, מופרע. כינויים כאלה. לעמיתו של דבר, במתכונת הכיתתית הזו, על פי תכנים לימודיים מסוימים שאנחנו היינו מצפים לילד שילמד, הוא לא בדיוק מתאים למתכונת הזו, אבל במתכונת אחרת, הוא יהיה מוצלח יותר מאחרים ויוביל הרבה יותר. למשל, אם הוא יהיה איש תקשורת, הוא יוכל לעשות את הדברים הרבה יותר טוב מאחרים, או תכונות אחרות שכל אופי ואופי, כל כלים שאדם מקיבל, יכול לדעת איך לנתב אותם בצורה נכונה. לכן, גם כאשר מדובר בקשרים שבין המציאות הביולוגית או הכימית של המבנה שאיתו האדם בא לעולם, עדיין יש לו את הרבדים הרוחניים הפנימיים שבהם הוא יכול לדעת כיצד לשלוט בעצמו ולנתב את עצמו, כפי שהיהדות מתייחסת לתורה, תורה מלשון הוראה, הוראות יצרן, לתת את האיזון הנכון, איך לחיות נכון. כן. דוקטור מוזס, התחלנו לדבר על הגבול הדק הזה, אם הוא דק, תגיד אתה, שבין התחום שלך, הפסיכולוגיה, אולי כבר משיקים לפסיכיאטרי, הנושא של תרופות, נושא של טיפול, של התערבות, מעבר לשיחות וטיפולים באמצעות דיבור וכדומה. אז איפה עובר בדיוק אותו קו? פסיכיאטריה בראש הראשונה זה רפואה, וקשור לביולוגיה, והפסיכולוגיה היא טיפול בשיחות. ההכשרה שלי גם כפסיכולוג קליני היא טיפול בשיחות. היות ואני נחשפתי בהכשרה שלי גם לנושא של פסיכופתולוגיות, אז אני מודע לעניין של הפסיכיאטריה, ואני מסוגל לזהות או אמור לזהות ולהבחן מי צריך גם בנוסף לטיפול בשיחות, טיפול תרופתי. היות ועד גבול מסוים אנחנו יכולים לשנות, מגבול מסוים אנחנו מרגישים, והרבה פעמים אני מרגיש עם פציינטים שאני מרגיש שאני בטיפול בשיחות, אני יכול להמשיך לעבוד, אני יכול להגיע אולי להישגים מזעריים, לשינויים קטנים. לפעמים יש תחושה שאני יכול, שבעצם השיחות הן לטחון מים, כלומר, לא, בעצם לא עוזרות, וללא סיוע תרופתי אני לא אוכל להזיז, ואז במקרים כאלה אנחנו ממליצים לקחת תרופות, ובנוסף לזה שיחות, בגלל שהתרופות לכשעצמם הן לא מרפאות. הן מאפשרות או יוצרות איזשהו בסיס, שעל בסיס זה, הבן אדם יכול לעבוד יותר, הן משפרות את, אם מרב הזכיר את הנקודה של הבחירה החופשית, הן נותנות לבן אדם דרגות חופש יותר גדולות בבחירה החופשית שלו. או הפוך, או שוללות את הבחירה, ברגע שיש התערבות רפואית בהתנהגות של הבן אדם, בדרך שבה הוא מתנהל ותופס את הדברים. שאלה מצוינת, שאלה ערכית גם. טוב, ראשית, אני רוצה להתייחס בכמה מילים לעניין של הטיפול בשיחות.
שמקובל לייחס לפרויד את, את החידוש הזה. לאמיתו של דבר, בתלמוד כתוב על הפסוק, דאגה בלב איש ישכנה, שם כתוב ישכנה, ובתלמוד כתוב איך ישכנה, איך הוא ינמיך, על ידי שיהיה שיחנה. כלומר, דווקא השיחות האלה, כשאתה מדבר ומדברים איתך, ואתה יכול להיחלץ מה, מהמצב. לא המציאו כלום בקיצור. פסיכולוגים. לגבי הנושא של הטיפול התרופתי, אני חושב שטעות תהיה אם יבואו וישללו את, את העניין לחלוטין של כל הטיפול התרופתי כשיש בעיות נפשיות, פסיכולוגיות או פסיכיאטריות, בטענה שעל ידי כך שוללים את הבחירה של האדם. בדיוק כשם שכאשר יש בעיות פיזיות אנחנו אמורים להשתמש בתרופות, כך בבעיות נפשיות שאין להם פתרון אחר, וכאן צריך להדגיש, רק אם אין פתרון אחר, כי צריכים בתחילה לעשות הכל שלא להתערב בחומרים כימיים במה שנוגע לחלק רוחני ונפשי של האדם, אם כי מדובר גם בהשפעות ביולוגיות שנמצאות גם בגוף, אבל כשאין מנוס אמורים להשתמש גם בתרופות כאלה, רק תמיד אני מייעץ לשואלים שכאשר פונים לטיפול מקצועי, לפנות לאיש מקצוע שהוא גם שומר תורה ומצוות. כי כאשר מדובר באדם שיש בו שילוב של הידע המחקרי העכשווי יחד עם, עם שמירת תורה ומצוות, ידע יהודי, בדרך כלל הניסיון מראה שהצוותות האלה הם אנשים יותר מאוזנים גם מבחינת הטיפול התרופתי, שלא להיסחף יותר מדי, אלא תמיד זוכרים ברקע את העניין הזה, או אצל אחדים זה עניין מאוד מרכזי, החלק הרוחני היהודי כפי שהיהדות מתייחסת לנפש האדם. אבל יש פעמים שבן אדם לוקח כדורים כסוג של בריחה דווקא מהתמודדות, לא כחלק מתהליך או לא בדרך אולי הראויה. כלומר, לפעמים זה גם מסוכן האפיק הזה. לכן הוא חייב התייעצות. מראש כדאי גם תמיד לכוון אותו שאנחנו לא מצפים ממך שתתמכר לחומר הזה ותחיה איתו כל החיים. השאיפה שלנו שתצא מכך, לא טוב שהוא יפתח תלות. יש מצבים שאין מנוס ויודעים שהתוצאות לא יהיו הכי טובות מבחינת התלות, אבל שוקלים מה כנגד מה. אבל כאשר מכוונים מראש ומדריכים גם שלא לא להגדיל מינון ללא התייעצות, לא להקטין מינון ללא התייעצות, אני חושב שאנשים שפועלים בצורה נכונה יכולים להגיע לאיזון נכון. דוקטור מוזס, אתה מכיר איזה שהם מחקרים שמעידים על איזשהו הבדל שוני בין מטופלים מאמינים לבין מטופלים לא מאמינים, או שמניסיונך שלך, לאו דווקא מחקרים שנעשו במקומות אחרים? אני לא יודע אם נעשו מחקרים של הבדלים, אבל אני חושב שבבסיס לא. זאת אומרת, בבסיס זה בסופו של דבר האדם הוא אדם. הוא בנוי מגוף ונפש ועם אותם מרכיבים. אני חושב שידוע שאמונה היא גורם מחזק, היא אחד מהגורמים שיכולים לחזק את ההתמודדות של האדם ולתמוך בו. מצד שני, גם יכולה להחליש אותו, כאילו, כי אם היא נכללת, נכנסת לקטע של אשליה ושל... כל נפילה אולי יותר. שקרה על כל דבר, ברוך השם, ובלי בכלל כאיזושהי אמירה שלא... שאדם במסגרתה מתחמק מההשתדלות שלו וההתמודדות שלו, אז בוודאי שהאמונה היא מחלישה, אבל נניח אם מדובר על מצבי לחץ... לכן גם בזה צריך באמת התייעצות והדרכה, כיצד ללמוד את האמונה ולחיות אותה נכון, לא להישאר ולא לעשות כלום ולומר אני יושב בבית ושהכל יסתדר לבד. כן. אני חושב שהאמונה בסופו של דבר נתפסת במצבי לחץ כאחד הגורמים המחזקים. אנחנו פה בארץ, אנחנו מדינה למודת טרור, וכל הנושא של הפוסט-טראומה, וכל ההתמודדות עם מצבי לחץ, עם הפיגועים בשעתו הנוראים שהיו, אנחנו יודעים שאנשים מאמינים הרבה פעמים מתמודדים יותר טוב עם המצבים האלה, כולל מה שקרה וההתנתקות בגוש קטיף, שבסופו של דבר אם זה היה קורה לאנשים לא מאמינים, זה היה, אז הבעיה הייתה מחריפה, למשל מפוני ימית ושארם א-שייח בשעתו, שהיו אוכלוסיות יותר חילוניות, דרכי ההתמודדות היו פחות טובות. כלומר, האמונה הוא מרכיב חזק מאוד ביכולת ההתמודדות הנפשית של בן אדם, אבל עדיין הפסיכולוג צריך לזהות אותה ולחזק אותה. אני רוצה להתייחס למה שהרב זמיר כהן אמר, הנושא של להקפיד על איש שומר תורה ומצוות, גם בנושא התרופתי.
אני חושב שגם בנושא של טיפול בשיחות, זאת אומרת, אחד הרעיונות הבסיסיים של מכון שילה, שאני עובד בראשו, היה בדיוק זה, שירות ייעוד לציבור הדתי, שבעצם גדל וצמח בניגוד לבסיס של המקצוע שמדבר על ניטרליות ואובייקטיביות, ניטרליות ואובייקטיביות. זאת אומרת, אם אתה פסיכולוג ואתה יודע לטפל, מה ההבדל אם אתה דתי, לא דתי, זה לא, אין לזה שום נפקא מינה או רבותא, כן? זה לא יתרון. והיום גם פסיכולוגים חילונים מכירים בזה שהאזור של פסיכותרפיה וטיפול בשיחות הוא לא נקי לגמרי מערכים ומוסר. נכון שהוא לא עוסק בערכים ומוסר, זאת אומרת, אם מישהו רוצה לעבוד על המידות שלו ולחזק את תורת את עבודת המידות שלו, אז שילך לרב, שילך כן. למשגיח, שילך למי שאמון לחזק את המידות שלו. כשהוא בא לפסיכולוג, לפסיכותרפיה, לא עוסקים בזה, אבל יש הבדל אם הפסיכולוג הוא כזה שמבין, והוא בעצמו איש אמוני. מחזק את ההמלצה של הרב. ואז הוא, ההתייחסות, מעבר לניואנסים הסוציולוגיים של רגישות והבנת התרבות של האנשים הדתיים ויכולת להתייחס להלכה נכון ולהבין רגישויות הלכתיות וכל מיני דברים. סל של יתרונות. אני רוצה לחזק את דברי דוקטור מוזס, שכאשר בוחרים בפסיכולוג שומר תורה ומצוות, הדבר חשוב לא רק לעניין הטיפול התרופתי, אלא גם בשיחות עצמן, כי לא פעם אני שומע מאנשים שהגיעו לפסיכולוגים וייעצו להם עצות לעבור עבירות חמורות מהתורה, דברים שהם מאוד לא פשוטים. לא רק שהעניין הוא בגדר אסון מצד עצמו, אלא גם הצורה שהדברים מתקבלים, האופן שהדברים מתקבלים אצל הפציינט שבא לשמוע עצה פסיכולוגית ואומרים לו לעבור על אחד מהערכים הכי מקודשים אצלו, זה עצמו גורם לנזק בלתי נתפס. כן, הזכרת קודם נדמה לי את המושג פסיכולוגיה יהודית. מה זה אומר? פסיכולוגיה יהודית, שאלה טובה, כי פסיכולוגיה יהודית אפשר להתייחס לזה ביהדות, יש הרבה רעיונות פסיכולוגיים, וזה נכון ביהדות על כל רבדיה, הרב הזכיר את הקבלה, אבל אם מדברים, יש תורה שבכתב, תורה שבעל פה, גמרא, משנה, ראשונים, אחרונים, חסידות, מתנגדים, זאת אומרת, הפסיכולוגיה נמצאת בכל מקום, ביהדות עסקו בפסיכולוגיה, אבל לא עסקו בפסיכולוגיה לשם פסיכולוגיה, אלא עסקו בפסיכולוגיה לשם עבודת המידות ותיקון האדם, עם מטרות רוחניות. התפקיד של הרב לא היה לטפל. כדרך אגב, הרבה פעמים רבנים גם טיפלו בבעיות פסיכולוגיות, כמו שהיום רבני קהילות, הרבה פעמים הרב שרלו בשעתו אמר, כל השוטים שלי זה 70% פסיכולוגיה. מעט מאוד שואלים אותי בענייני ההלכה. אבל הם לא עסקו בזה. כן. עכשיו, פסיכולוגיה יהודית, יש את פרופסור רוטנברג, שהוא נחשב אבי הפסיכולוגיה היהודית, שהוא יצא במתקפה כנגד השורשים של הפסיכואנליזה ובכלל הפסיכולוגיה, ששורשיה נטועים עמוק בתרבות המערבית ובפרוטסטנטיות, והם יונקים, אפילו טען שיש בזה יסודות נוצריים. איד, סופר אגו, אגו וסופר אגו, הנה השילוש הקדוש. כאילו, יש הרעי, גם כן כאילו, אבל זה באותה מידה נכון על הצבא, כשאומרים, הנשק מורכב בשלושה חלקים, זה גם כן נוצרי. אני חושב שבעניין הזה הוא קצת מגזים, אבל יש משהו נכון ביסוד הטענה שלו, שהפסיכולוגיה צמחה בעולם המערבי, התפתחות המדע, וברור שהיו השפעות. פרויד היה מתבולל וינאי, יהודי טוב, אבל מתבולל, ובספג רעיונות ממקורות אחרים, לא מהיהדות. שאלה זה על הרב. ועל בסיס זה הוא פיתח את הפסיכולוגיה היהודית, שמבוססת אצלו יותר על משהו של מדרש 70 פנים לתורה, ומדרשית, משהו נרטיבי כזה, עם כמה יסודות מבובר, מכל מיני רעיונות חסידיים. יש פסיכולוגיה יהודית של הרב גינסבורג, שזה לגמרי קבלי וחסידי. יש ענפים שונים של הפסיכולוגיה היהודית שלוקחים מכל מיני מקורות. זה הזמן שאתה עומד מהרב זמיר כהן, על אותו עניין, על אותו מושג פסיכולוגיה יהודית. לי אין בעיה עם העניין של פסיכולוגיה יהודית, רק בתנאי שלא ישתמשו בזה כגוף מתחרה לפסיכולוגים המקצועיים, ולא יבנו במקביל, אוקיי, אם מישהו רוצה לבנות ולהתפתח על פי תיאוריות כאלה, שאפשר לעשות את הגבלות, הן די דומות, רק טרמינולוגיה הרבה פעמים שונה,
הם לא, אם לא משתמשים בזה כדי להתחמק מהכשרה מקצועית מתאימה, בוא. ורק בשם הפסיכולוגיה היהודית, שזה ערב לאוזן המאמינים והאנשים הדתיים, אז זה מקובל עליי. אבל הפסיכולוגיה היא פסיכולוגיה, היא לא יהודית ולא לא מקובל. יהודית. פסיכולוגיה יהודית. יש חיה כזאת. אני חושב שדוקטור מוזס סיכם את הדברים יפה, ובאמת היא שבאמת כשעוברים בדברי חז"ל בתלמוד במקומות אחרים ישנם משפטים ללא הכותרת פסיכולוגיה, אבל כשחז"ל אמרו למשל, כיוון שהאדם עבר עבירה ושנה בה נעשית לו כיתר, הרי יש כאן הסבר שנוגע לעומק נפש האדם, שכאשר יש לנו יראה ממעשה שלילי, אבל עברנו פעם אחת את העבירה ואם חלילה עוברים שוב, אז נעשית לו כיתר, היראה יורדת, כלומר נפש האדם בנויה בצורה כזו שמעשה שלילי שחוזר על עצמו משנה את ההתייחסות וכן הלאה, פרקי אבות, כל דברי חז"ל, אז אפשר לתת לזה מילה יפה, כותרת יפה, פסיכולוגיה יהודית, אבל על התורה, הרי נאמר הפוך בה והפוך בה דקולה בה, יש בה את כל העניינים המאוד מעניינים האלה. היה מרתק, אנחנו צריכים אבל לסיים, תודה רבה לרב זמיר כהן, יושב ראש ארגון הידברות, תודה רבה. ותודה לדוקטור צבי מוזס, פסיכולוג קליני וראש מכון שילה. תודה רבה. תודה. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית של תורה ומדע, כאן בערוץ הידברות. שלום, שלום.